שלוש מילים שאם נדע להתנהל איתם נכון, משנות חיים. סבל, סבל, סבלנות. סבל, סבל, סבלנות, אותו שורש, שלוש מילים אותו שורש, אבל בואו נבין איך הן קשורות אחת בשנייה. מה זה סבל בחיים שלנו? סבל בחיים שלנו קורה בדרך כלל בשני מקרים. כאשר אנחנו כמו סבל סוחבים עלינו דברים שלא צריכים לסחוב עלינו, שלא קשורים אלינו, שאפשר לשחרר אותנו, אבל בגלל שאנחנו סוחבים, אנחנו מתחילים לסבול. הדבר השני שגורם לנו סבל זה חוסר סבלנות. כאשר אני רוצה שהכל יקרה כאן ועכשיו מהר כמו שאני רוצה, חוסר סבלנות גורמת לסבל. לסחוב עליי דברים שלא קשורים למהות ההוויה שלי, להווה, להתעסקות שלי, לדברים שבשליטתי, תגרום לי סבל. חברים יקרים, אתם רוצים להפסיק לסבול? תפסיקו להיות סבל... סבלים ותתחילו להיות עם סבלנות. תזכרו אם אתם תעשו את ההשתדלות שלכם ומה שאתם צריכים לעשות, היקום כבר ימקם לכם את כל מה שצריך לקרות בזמן הנכון ובמקום הנכון. בהצלחה.